יש פה את אלזה היקרה. השם ישמור אותה. ב-13 לשלישי למניין הגויים, אני לא טועה, עשינו שיעור באור עקיבא. היא ישבה מאחורה, עם דמעות בעיניים על הבן שלה. מנחם, נכון? אתה פה כפרה עליך? אתה מנחם? אהוב שלי, אתה בוא אליי, בוא. זה נס, זה נס הדבר הזה, זה נס. בוא, בוא אליי צדיק שלי, בוא אליי. בוא, תנו לו כפיים לילד הזה, תנו לו. חיים שלי, אתה בוא אליי, בוא, איזה מתוק אתה. אהוב שלי, אתה מה נשמע? איך אתה מרגיש? חיים שלי, בוא אליי. בוא נספר לכם עליו, בוא, תקשיבו. אני מגיע לשיעור באור עקיבא, אומרים לי שהרופאים נאמרו שזה, אם הוא יצא מזה, זה נס. הוא עבר תאונת דרכים. אני אמרתי לאלזה לפני השיעור, וגם בשיעור אמרתי את זה, זה היה מוקלט. אני לא יכול להגיד לכם, אבל יש פה בן אדם שתרם את התוספת לצילום של השיעור הזה. אם לא הוא, זה לא היה מוסרט. אלירן, הוא יושב לידך. הבן אדם הזה, שאני אוהב אותו אהבת נפש, הזמין שיעורים באור עקיבא, אמר, אני רוצה להוסיף את השיעור הזה לרפואת המנחם הזה. אני רוצה להוסיף את השיעור הזה, אני רוצה שיהיה מוסרט. ובשיעור מול הוידאו אמרתי, רבותיי, אני, רונן הקטן, לא מכיר משהו אחר חוץ מהתורה היום. ואני מכיר את הקדוש ברוך הוא. הכירות אישית. אמרתי מול המצלמה, בי נשבעתי, אני יודע מה זה כוח של תורה. ואני יודע שהשיעור הזה יגרום לבן שלך לקום מהמיטה שלו. אני בטוח בזה, רק דבר תבטיחי לי, סעודת הודיה, את מזמינה אותי. אלזה, ככה זה היה? אנשים אמרו לי, שמע, אתה לא יודע באיזה מצב, הוא מפורק, אין סיכוי. אמרתי להם, תקשיבו, אני מכיר את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא זה בונה ומפרק. ושהוא מפרק, הוא יודע לבנות. למי אמרתי את זה בחוץ, אתה זוכר? היה זה בחור דתי, אמר לי, רבנו, אנחנו פועל, מודה, תקשיב כפר עליך, סוכה. מפרקים אותה כל שנה? אמר לי, כן. וכל שנה מרכיבים את הסוכה שפירקנו, כן. ככה היהודי. יהודי זה כמו סוכה. אפשר להרכיב אותו ממשהו מפורק. בית אי אפשר להרכיב מפירוק. סוכה כן. יהודי זה סוכה. הוא יחזור לזה, השיעור הזה ייתן לו כוח. הנה היום הוא כאן, דיבר איתו גם בטלפון כפר על המתוק. חיים שלי. אתה רוצה להגיד משהו? אני מודה לקדוש ברוך הוא ולך, שכולם, שכל מי שהתפלל לרפואתי. כולם, כל אור עקיבא עמדו על רגליים בשביל הכפר. הקימו אותי והקימו אותי מהמיטה שהייתי פה. אין ספק, כוח של תורה תזכור את זה, מנחם אהוב שלי. הכוח של התורה, תמיד תזכור את זה, הכוח של התורה, אומר הרמב"ן הקדוש, אמנון, רמב"ן אומר, כל הכוחות בעולם תגייס אותם, לא תשיג כוח כמו כוח של תורה. אהוב שלי. אתה יודע מה אני רוצה? אל תודה לאף אחד, לקדוש ברוך הוא רק תודה. אבל אם בשר אחד, אם בשר ודם אחד אני רוצה שתודה לו כל יום, זאת האמא הזאת. איך היא נלחמה עליך? אין כמו אמא בעולם. אין כמו אמא בעולם. אמא כזאת, אמא לך. אהוב שלי אתה, אהוב שלי. לך לאמא, תן הנשיקה וחיבוק. אני אתן, תן לו שם. לך, תאמין לי, אמא שלך, התפילות של אמא שלך יושר יותר מכל התפילות שבעולם, תאמין לי. מנחם, תזכור דבר אחד. בדור הזה יש הרבה טיפשים. הולכים לרבנים לקבל ברכות, תורמים להם תרומות, עושים להם כל מיני הוראות. הולכים, נוסעים לפה, לרב ההוא, מטומטמים. לאבא ואמא לא הולכים. הברכה הכי גדולה בעולם זה אבא ואמא לפני כל הרבנים. הם הולכים לכל הרבנים לקבל ברכות, אבל ברכה ממי שהכי מבורך בעולם והכי אוהב אותך בעולם, והתפילה שלו מהלב, הם לא הולכים. אתה תמיד תלך לאמא שלך. אהוב שלי אתה. אהוב שלי אתה.